הנושא של הודיה הוא אחד המפתחות החשובים ביותר שיכולים לעזור לנו בסוגי כאבים משפחתיים. בזכות הפירוק של מעשה ההודיה בקרב הורים, אנחנו מצליחים לגבור על כאבים מאוד משמעותיים שאנחנו חווים במהלך פרידה או משבר בנישואים. כך למשל, כאשר אנשים מגיעים עם כאבים אחד על השני, בין אם היה רומן לאחד מהם ובין אם הם לא רוצים להתגרש, ואחד מהם רוצה להתגרש והשני לא רוצה להתגרש, ונוצרים מכך הרבה מאוד כאבים וכעסים, מעשים שהם אפילו בגדר הכאבות או נקמות מכוונות. אז אנחנו מתחילים בלהבין קודם כל מי זה האיש מולו אנחנו פועלים. האיש או האישה, והאיש או האישה מולם אנחנו פועלים הם ההורים של הילדים שלנו. וכאן נכנס מרכיב ההודיה שהוא נהדר ולא לימדו אותנו, וכאשר אנחנו מדברים על לא להיות מובנים מאליהם, זה אחד הסממנים שאנחנו לא נמצאים מספיק בהודיה על עצם הנוכחות של ההורה השני בחיים שלנו ובחיים של הילדים. עכשיו, אנשים שואלים אותי עד לאיפה מגיעה ההודיה, ואנחנו מתחילים לפרק את זה כך. יש אדם אחד שאיתו בחרתי, אחרי שהכרתי אותו והתאהבתי בו, בחרתי ללכת לישון ולקום איתו יום יום, ואז לחבר איתו בתים, ואז לחבר איתו חשבון בנק, ואז לעשות איתו מעשה פומבי ולהצהיר בפני קהל הארץ והמשפחה וכל החברים שאנחנו רוצים לבוא בברית ולהביא ילדים לעולם ולהמשיך לחיות ביחד ולקדם את הבית הזה וליצור בית שמח בישראל מלא השראה ומלא שמחה. עם השנים, כאשר המעשה הזה הופך להיות טכני יותר, ואנחנו נפגשים בעיקר במטלות הקשות, אנחנו נמצאים במסע מאוד קשוח של גידול ילדים וסיפוק הצרכים שלהם, ואנחנו בעצמנו קצת מתרחקים מהמקום של באמת ליהנות מהעובדה שאנחנו יצרנו את הדבר הזה, ואנחנו נפגשים בעיקר בשעות הערב העייפות על הנושאים הטכניים, על החשבונות, על הדברים שנעשו או לא נעשו, ועל הדברים שאנחנו היינו מצפים אחד מהשני ואנחנו לא מצליחים להגיע אליהם. אז כאן המסר הראשון הוא לקום בבוקר וללכת לישון עם הודיה בלב ובאמירה, במילים, להורה השני שכל כך זקוקים לשמוע אותה, על המאמצים שאתם עושים לגדל את הילדים האלה ביחד ולתת להם את כל השמחה ואת האור. כאשר אנחנו לא עושים את זה במיטה אחת ולא עושים את זה הרבה מאוד זמן, אנחנו מגיעים למצב של שתי מיטות, וממצב של שתי מיטות אנחנו מגיעים למצב של שני בתים. אז אם אנחנו רוצים להימנע מהמרחק הזה שהולך ונפער, שמביא אותנו בסופו של תהליך של 2-3 להפרדה של המגורים ושל סיום הנישואים, זה להיות במקום באמת שאנחנו מעריכים ומכבדים את המאמץ ולהגיד את זה במילים ולהיות שם ולהודות, ואין לזה גבולות. היום גם העזרים הטכניים, הוואטסאפ, מאפשר לנו להיות במצב של שליחת מסרים חיוביים במהלך כל היום, גם אם אנחנו נמצאים רחוקים. הפנייה אחד לשני בכתב ראוי שתעשה בצורה מאוד מכבדת ושונה, היות ואנחנו הורים לאותם ילדים, ואנחנו רוצים להיות במקום שקודם כל אנחנו מבינים בבוקר טוב שלנו, שאנחנו נמצאים במקום של הודיה, אנחנו נמצאים במקום של שמחה עם העובדה שזה הפרטנר הפרטנרית שבחרנו איתם להביא ולגדל ולחנך את הילדים האלה. אני יוצא לי לחזור ולהגיד שהמעשה הלידה וגידול הילדים הוא לא מעשה רק ביולוגי חד פעמי, הוא מעשה יומיומי חינוכי. התדר שאנחנו מעבירים ביחד לילדים שלנו הוא יומיומי, הוא במבטים שלנו אחד על השני, במגע שלנו, אנחנו מסוגלים באמת להתחבק ולהיות שמחים ליד הילדים, ובהודיה ובמקום ובמילים המכבדות ובמילים המרימות שאנחנו מרעיפים או אומרים אחד לשני בסלון, בבית ומול הילדים. אם
אנחנו נמצאים בעצמנו במקום שבו אנחנו מפסיקים להודות אחד לשני, ורואים את מה שהשני אמור לעשות או עושה בתור איזושהי חובה מובנת מאליה, שאנחנו לא מודים עליה ולא מודים עליה מספיק, אז אנחנו נמצאים במקום שהמילים שיוצאות מאיתנו הן מילים של תסכול, הן מילים של ציפייה שלא מומשה, הן מילים שהופכות לאכזבה. ולחשוב שילדים מקבלים את הדבר הזה יום-יום כמו טפטפת של רעל, איזה מסרים אנחנו מורידים לילדים שלנו, איזה אנרגיה. האם היא תהיה אנרגיה של הודיה, או האם היא תהיה אנרגיה של כאבים והכאבה ותסכול. כאשר מגיעים הורים שרוצים לסיים את הנישואים ולעבור למודל של 2 בתים, ההודיה נעשית אף יותר חשובה, וכאן מתחוללת טרנספורמציה של ממש אצל ההורים. מדוע? כי הם מבינים שהקשר ביניהם כבר, הזמן שיש להם במשותף להעביר ולשתף מידעים שקשורים בילדים שלהם פחת באופן משמעותי. הם כבר לא נמצאים בלוז אחד של השני. הם לא יודעים עם איזה מצב רוח השני קם בבוקר. ולכן אם אנחנו נדבר אחד לשני בתור הורים, כאילו אנחנו רק במקום של פיקוד, שליטה, הכנעה והטלת מרות מתוקף העובדה שאנחנו ההורים ולנו מגיע דיווח וחובת הדיווח חלה על ההורה השני, אנחנו בעצם מייצרים מצב של קשר יומיומי מנתק, קשר יומיומי לא נעים ומנקר, קשר שאנחנו לא רוצים להיות בו. יוצא מצב שההורים של הילדים שלנו הם האנשים שאנחנו הכי פחות רוצים לראות על הצג של הטלפון שלנו. כשאני שואל להורים, איך אתם קוראים להורה השני בנייד? שמעתי איראן, שמעתי שטן, שמעתי היטלר, שמעתי לשעבר, וזה האנשים היחידים שקוראים ככה בנייד שלנו, זה אנשים שהם הכי חשובים לילדים שלנו מלבדנו. אין עוד אנשים חשובים כמו אנחנו הזוג לילדים שלנו בעולם הזה. ולכן אם הגענו למצב שאנחנו קוראים, מכנים בהגדרה את ההורים השותפים של הילדים שלנו בשמות גנאי, אנחנו למעשה אומרים לילדים שלנו שהחיים האלה הם לא חיים כיפים, וכאן אין ממש שמחה. לא יכולה להיווצר שמחה במצב שבו ההורים נמצאים בנתק. איך אנחנו נמנעים מלהגיע למצב כזה? בזכות ההודיה, בזכות ההבנה שלא משנה מה אנחנו עוללנו עד עכשיו אחד לשני, אנחנו מוכלים אחד לשני על כך בתהליך, נדבר על זה בסרטון אחר, ואנחנו בעצם עוברים למודל של הודיה. אנשים כאן מקבלים תרגילים במשך 30 יום, למצוא כל יום בבוקר על מה להודות להורה השני, אפילו אם הם לא מסוגלים לשלוח את זה, שישלחו את זה לעצמם, או שישלחו את זה אליי כמגשר, אבל שימצאו על מה להודות להורה השני בבוקר. כאשר אנחנו מתחילים את הבוקר שלנו עם הודיה להורה השני, על עצם זה שהילדים האלה היום אמרו את המשפט הבא, או חייכו את החיוך הבא, או הציעו את הרעיון הבא, או נתנו את החיבוק הבא, אם אנחנו משתפים בזה ואומרים על זה תודה, כל היום שלנו יכול להיראות אחרת מעצם אמירת התודה הזאת. אנחנו מכניסים בהורה השני, בעצם ההודעה הזאת, אנרגיה של אוויר, אנרגיה של רואים אותי, אנרגיה של הוקרת תודה, שהיא נותנת לי כוח, אם אני כמקבל את המסר הזה, אני מקבל כוח, איך לעבור את היום יותר בכיף. החשק הראשון שעושה לי הודעה כזאת הוא להודות בחזרה. אז כבר שנינו נמצאים במקום שבו הרמנו את האנרגיה, אולי שנינו התעוררנו בה עם איזשהו עצב או עם איזשהו קושי או עם איזשהו יום עם מטלות ומשימות אין ספור, אבל אחד לשני, פתחנו בזה שאנחנו מודים אחד לשני על זה שהמעשה ההורי שלנו נמשך, והוא נמשך במשותף, והוא נמשך במאמץ משותף, גם אם המאמץ הזה מתרחש משני בתים. כאשר אנשים עושים את התרגיל הזה של 30 יום הודיה, וזה הופך להיות באמת בטבע שלהם, עוד לפני ה-30 יום הם כבר מתחילים לשלוח את התודות האלה אחד לשני. כאשר הם מתחזקים והם באמת מאמינים שההודיה הזאת עוזרת להם, כאשר הם שולחים אותה בבוקר לעצמם, הם יכולים ומקבלים את הכוח לשלוח אותה להורה השני. ושם מתחולל תהליך של היפוך האנרגיה. אם עד היום היינו באנרגיה שלילית של הורדה, של לא להגיד בוקר טוב, של להגיד למה זה לא נעשה,
או אני רוצה שזה יעשה, או אני רוצה שזה יעשה, בצורה מאוד מאוד קרה ומנוכרת ופקודתית, אנחנו עוברים לבוקר טוב, שיהיה לך יום שמח, אני מקווה שהכל בסדר, אם את צריכה עזרה במשהו, אני זמין, אני כאן וכאן, הלו"ז שלי הוא כזה וכזה, הילדים יצאו לבית ספר שמחים היום, הכנתי להם סנדוויצ'ים, היה כיף, שיהיה לך יום מקסים, זה התחלה שונה ליום של כולנו כמשפחה. כי כאשר ילדים יחזרו אליה מבית ספר, אז היא כבר תקבל אותם בידיעה איך היה להם אצלי, כמה אני שלחתי אותם באהבה ובחיבוק לבית הספר, ואיך היא קולטת אותם עכשיו מהבית ספר עם אותו וייב. אוקיי? אז ההודעה, עכשיו אני אקח את זה למקומות, סיפור על איך ההודעה עזרה לבן אדם, ננשום, איך הפלואו?